שלום, ברוכים הבאים למצגת על הוספה והחסרה של שברים. אבל נתחיל. נתחיל במשהו שבתקווה לא יבלבל אתכם יתר על המידה. זו אמורה להיות שאלה קלה יחסית. השאלה היא כמה זה רבע ועוד רבע. הבה נחשוב על משמעות השאלה. נדמיין שיש לנו עוגה וחילקנו אותה לארבע חתיכות. אז ניתן לקשר בין הרבע הזה לעוגה, נעשה את זה בצבע חדש, הרבע הזה כאן, נקביל אותו לרבע הזה של העוגה, בסדר? עכשיו נוסיף לו עוד רבע מהעוגה. ניקח את החתיכה הזו ונחליף גם לצבע חדש, ורוד. הרבע הזה, הרבע הוורוד של העוגה הזה, הרבע הזה, לכן אם נאכל את שני רבעי העוגה, או שנאכל אותם אחד אחרי השני. כמה מהעוגה אכלנו? אפשר לראות רק מתבוננות בתמונה שאכלנו 2 מתוך 4 חלקי העוגה. לפיכך, אם אכלנו רבע מהעוגה הטעימה הזאת, ואחר מכן עוד רבע עוגה, אכלנו למעשה 2 רבעים מתוך 4 של העוגה. אנחנו יודעים שהשבר הזה מקביל, ולמעשה אותו הדבר כמו להגיד שאכלנו חצי מהעוגה. זה ברור מאוד. אם אכלנו 2 חתיכות מתוך 4 מהעוגה, אז בעצם אכלנו חצי מהעוגה. אם נחשוב על זה באופן מתמטי, המכנה של השבר שהוא המספר התחתון, המספר התחתון בשבר, נשאר אותו דבר, משום שהוא מייצג את המספר הכולל של החתיכות בדוגמה הזו. חיברנו למעשה רק את המונים, אכלתי 1 מתוך 4 החתיכות של העוגה, ואז אכלתי עוד חתיכה אחת. כלומר, אכלתי 2 חתיכות מתוך 4, שזה חצי עוגה. אבל נעשה עוד דוגמאות. נקווה שלא נעלה יותר מדי במשקל. כמה הם 2 חמישיות ועוד חמישית? 2 חמישיות ועוד חמישית. נעשה את אותו תהליך גם הפעם. קודם נבדוק שהמכנה של השברים הוא אותו דבר. נלמד מה עושים המכנים שהם שונים עוד מעט. כרגע עם המכנים ששני השברים דומים, גם המכנה של התשובה יהיה זהה. רק נחבר את המונים. 2 חמישיות ועוד חמישית זה כמו להגיד 2 ועוד 1 חלקי 5 שהם 3 חלקי 5. משתמשים באותו עיקרון גם בחיסור שברים. בדוגמה 3 שביעיות פחות 2 שביעיות שווה שביעית 1. פשוט החסרנו 2 מתוך ה-3 שהם המונים ושמרנו על מכנה זה 7. אם יש לנו 3 מתוך 7 חתיכות של עוגה ונתנו 2 חתיכות מתוך 7 חתיכות של העוגה, נשארנו רק עם חתיכה אחת מתוך 7 חתיכות של העוגה. נכון? סיכום החלק הזה, החוק מאוד פשוט, כאשר יש לנו את אותו מכנה, חשוב לזכור, המכנה זה המספר התחתון, המונה זה המספר העליון, ומה יקרה אם יש לנו מכנים שונים? נצליח לפצח את זה עוד מעט. למשל, אם יש לנו רבע ועוד חצי, רבע ועוד חצי. נחזור לדוגמה המקורית עם העוגה. נצייר שוב את העוגה. נחלק ל-4. כאשר יש לנו את רבע העוגה הראשון, נצבע אותו. זה רבע של עוגה שלמה. עכשיו נאכל עוד חצי עוגה, כי היא כל כך טעימה. הנה אנחנו אוכלים חצי עוגה. זה חצי. אנחנו אוכלים את כל החצי הזה. אז כמה אכלנו בסך הכל? ובכן, ישנם כמה דרכים לחשוב על השאלה. ראשית, אפשר לשכתב את החצי. חצי עוגה זה למעשה בדיוק כמו 2 רבעים של עוגה, נכון? 2 רבעים. יש פה רבע ועוד רבע. אז חצי זה כמו 2 רבעים. ואנחנו יודעים שהשברים הללו מקבילים. לכן אנחנו יודעים שרבע ועוד חצי זה כמו להגיד רבע ועוד 2 רבעים, נכון? כל מה שעשינו זה לייצג את החצי כ2 רבעים. על ידי הכפלה של המכנה והמונה של השבר ב2. אפשר לעשות פעולה כזאת בכל שבר. כל עוד אנו כופלים את המכנה והמונה של השבר באותו מספר, אפשר להכפיל בכל מספר שבא לנו. זה הגיוני כי חצי כפול 1 נשאר חצי. אתם יודעים את זה. עוד דוגמה לכך, זה חצי כפול 2 חלקי 2
2 חלקי 2 זה כמו 1, ויצא לנו 2 חלקי 4. הסיבה שבחרנו 2 היא כי רצינו להגיע לאותו מכנה. 4 ו-4. בתקווה שהכל ברור, נסיים את התרגיל הזה. אז כרגע יש לנו רבע ועוד שני רבעים. ובמקרה הזה אנחנו יודעים כבר שרק מחברים את המונים. 3, והמכנה נשאר אותו דבר 4, ואם נסתכל על התמונה של ההוגה, נבחר שבאמת אכלנו 3 רבעים של ההוגה. נעשה תרגיל נוסף. אחר כך לא מבינים למה כועסים עלינו בבית. הפעם, חצי ועוד שליש. מעניין. חצי ועוד שליש. שוב, אנחנו רוצים ששני המכנים יהיו זהים. אבל אי אפשר להכפיל רק שבר אחד כדי שיהיו זהים. אנחנו לא יכולים להכפיל בשום מספר שלם כדי ששלוש יהפוך לשתיים. אלא אם כן אנחנו נכפיל בשבר, וזה מסובך. ואין שום מספר שאנחנו יכולים להכפיל שתיים כדי להגיע לשלוש, לכן צריך להכפיל את שני המכנים כך שיהיו שווים. נגלה שמה שאנחנו מחפשים, אותו מכנה משותף שאנחנו מחפשים, הוא המספר הקטן ביותר המשותף במכפלה של 2 ו-3. מהו המספר המשותף הקטן ביותר של 2 ו-3? זה המספר הקטן ביותר שמתחלק גם ב-2 וגם ב-3. ובכן, המספר הקטן ביותר שמכפלה גם של 2 וגם של 3 הוא 6. אז הבה נאמיר את שני השברים האלו לשברים ממכנה 6. אז לכמה חלקי 6 שווה חצי? אתם אמורים לדעת זאת אם למדתם מהווידאו על שברים מקבילים. אם אכלנו חצי פיצה עם 6 משולשים, כלומר אכלנו 3 משולשים, נכון? 1 זה חצי מ-2 ו-3 זה חצי מ-6. לפי אותו עיקרון, אם אכלנו שליש מפיצה עם 6 משולשים, זה כמו 2 חלקי 6. לכן חצי ועוד שליש זה כמו להגיד 3 שישיות ועוד 2 שישיות. לא צריך להיבהל. כל מה שעשינו זה ששכתבנו את שני השברים הללו עם מכנה משותף. למעשה שינינו את מספר החתיכות בפיצה. אם יותר קל לכם לדמיין את זה. ברגע שעשינו את הפעולה הזאת, התרגיל נעשה קל. עכשיו רק נחבר את המונים, 2 עוד 3 זה 5, המכנה ישר זה 6, זה כמות החתיכות, 3 שישיות עוד 2 שישיות שווה ל-5 שישיות. בחיסור משתמשים באותם כללים. חצי פחות שליש זה כמו 3 שישיות פחות 2 שישיות. וזה שווה לשישית. נעשה עוד כמה תרגילים כדי שנפנים את העיקרון. ותזכרו שתמיד אתם יכולים לראות שוב את המצגת, או להשהות את הוידאו ולנסות לפתור לבד את התרגילים, כי לפעמים הוידאו רץ מהר מדי. הנה תרגיל טיפה שונה. כמה זה עשירית פחות 1? מספר 1 בכלל לא נראה כמו שבר, אבל אנחנו יכולים שכתב אותו כמו שבר. לכן התרגיל יהיה כמה זה עשירית, פחות, איך נשכתב 1 כשבר עם מכנה של 10? זה אותו דבר כמו 10 חלקי 10, נכון? 10 עשיריות שווה ל-1. לכן עשירית פחות 10 עשיריות זה כמו עשירית פחות 1. אנא לזכור שאנחנו מחסירים רק את המונה, ואנחנו שומרים על המכנה 10, ולכן התוצאה היא 9 חלקי 10, סליחה, מינוס 9 חלקי 10. עשירית פחות 1 שווה למינוס 9. נעשה עוד תרגיל, לא נשאר לנו זמן יותר מזה. נפתור מינוס תשיעית פחות רבע. מינוס תשיעית פחות רבע. ובכן, המכנה המשותף הקטן ביותר של 4 ו-9 זה 36. נכון? אז המכנה יהיה 36. מה קורה למינוס תשיעית כאשר אנחנו משנים את המכנה ל-36? אם הכפלנו את המכנה 9 פי 4 כדי להגיע ל-36, צריך גם להכפיל את המונה ב-4, אז מינוס 1 הופך למינוס 4. עכשיו נחסיר את השבר השני, מינוס רבע, כדי להגיע מהמכנה 4 ל-36, הכפלנו ב-9. ואם הכפלנו את המכנה ב-9 כדי לשמור על אותו מספר, נכפיל גם את המונה ב-9. 1 כפול 9 שווה 9. אז תרגיל עכשיו זה מינוס 4 פחות 9 חלקי 36. זה שווה מינוס 13 חלקי 36. ובזה נסיים הפעם. ישנם שיעורים נוספים בענייני שברים. הוידאו הזה סיכם חיבור וחיסור שברים, וכדאי אתה לתרגל. תהנו.